זה אולי קצת מוזר להתחיל ככה כתבה, אבל כנראה אין ברירה. הכתבה הזאת היא לא נגד חיסונים, גם מי שחתום עליה וגם המרואיינים התחסנו. עכשיו אפשר להתחיל. בואו, בואו איתי. הדוגמאות מגיעות אלינו ממרכז הדגימה, בקופסאות. הן נכנסות לתנור שבהן הן מחוממות כדי לעכב את הפעילות של הווירוס. במעבדה גדולה בהר חוצבים בירושלים אנחנו פוגשים את סניר ז'אן. בחור צעיר בן 32, מנכ"ל חברת 8genomics. 68% חיובים. זה לפני חודש וחצי, ותראה לי את היום. אז כאן אתה רואה, יש רק 5% חיובי. כבר כמה חודשים שכאן, במעבדות החברה, בודקים מאות אלפי דגימות של קורון. 8genomics למעשה היא הוקמה לפני מספר שנים על ידי פרופסור יצחק חביב, אנוכי, והשותף שלי, קלווין הו, מהונג קונג, יזם מהונג קונג. היא מכילה חברות וכל מיני פתרונות בנושאים של דיאגנוסטיקה לסרטן והתאמת טיפול אישי מבוסס על DNA. החברה הישראלית העוסקת במחקר בנושא DNA נמצאת בקשר אסטרטגי עם חברת BGI הסינית, שגם היא מתמחה בחקר DNA. בינואר שנה שעברה פנתה חברת BGI אל 8genomics בעניין וירוס מסתורי שגורם לתחלואה ולמוות בסין. בגלל שהם ראו בנו כנראה שותפים אסטרטגיים, הם הודיעו לנו. רכשנו באמצעות עמותה משותפת בהונג קונג כמות נכבדת של בדיקות, ופשוט תרמנו למספר מדינות שאנחנו קשורים אליהן, לרבות ישראל. וישראל היא לא היחידה. בחסות הקורונה פנתה חברת BGI למדינות נוספות והציעה חלק בתרומות וחלק בתשלום להקים מעבדות לבדיקת קורונה. זה היה אז האמצעי היחיד לנסות ולהתגונן. לפני שהיה חיסון, כל מדינה ניסתה לבדוק מהר ככל האפשר אזרחים, לאתר חולים כדי לבודד מקרי הדבקה. מלבד 8genomics, גם חברת MyHeritage יצרה קשר עם חברת BGI כדי להקים מעבדות בישראל במהירות שיא. את המעבדה בעלות של כ$10 מיליון הקימו ב-MyHeritage בשיתוף עם חברת BGI הסינית, ששלחה רכבת אווירית של מומחים וציוד. This is the best and the biggest dedicated coronavirus lab ever built in the entire world. אתה מודאג? אני חושב שיש מקום קצת לדאגה לפחות, כן. דוקטור דורון אלה עוסק בנושא הסיני במכון המחקר לביטחון לאומי. ופתאום התחיל לקרוא פרסומים על שיתוף הפעולה הנרקם בין הסינים לבין חברות ישראליות. כשאתה רואה את הפרסומים שחברה סינית מנסה להיכנס לישראל דרך בדיקות הקורונה, לעזור בבדיקות הקורונה, מה אתה חושב? אז מצד אחד אני אומר שזה חיובי. כן? יש פה רצון לעזור, יש פה רצון לשתף פעולה. מצד שני, צריך לחשוב גם על האינטרסים וגם על המניעים. לסינים יש תוכנית שנקראת סין 2025. כלומר, בעוד 4 שנים הם רוצים לייצר הכל אצלם ולוותר על תלות טכנולוגית כלשהי במדינות המערב. לשם כך הם צריכים את כל המידע שהם רק יכולים להשיג. אחד מהמנועים של הטכנולוגיה הנוכחית זה ביג דאטה. מה זה אומר מבחינת התחרות שלהם מול ארצות הברית? זה אומר שהם יהפכו למעצמה הטכנולוגית הראשונה בעולם. סין היא כמובן לא מדינת אויב, אבל לסין יש רצון אז לאסוף מידע מכל מקום בעולם. As COVID rates and the need for tests were spiking, BGI Group, the world's largest biotech firm, a global giant based in China, approached the state of Washington with an enticing offer. במקביל לישראל פנו הסינים גם לגורמים בארצות הברית והציעו להקים מעבדות ללא תמורה. בתחקיר של התוכנית 60 דקות הועלה חשש שסין שואפת לשלוט בעתיד בטיפולים הרפואיים של אזרחי ארצות הברית. Foreign powers can collect, store and exploit biometric information from COVID tests. We put out an advisory to not only every American, but to hospitals, associations and clinics, knowing that BGI is a Chinese company, do we understand where that data is going? תיאורטית, בכל בדיקת קורונה אפשר לקבל גם תוצאות DNA של הנבדק. זה לא אומר שזה נעשה, אבל דריסת רגל ראשונה של חברות שמתמחות ב-DNA עלולה להוביל לשם, ולזליגת מידע. תיאורטית, בבדיקת מטוש אפשר לקחת DNA, דרך אגב, בדיקות גנטיות היום, כל מה שעושים, לוקחים מטוש מהלכי. להפקה של DNA יש כמובן צדדים חיוביים מאוד בתחום הרפואה. על ידי DNA אפשר לדעת, לדוגמה, איזה טיפול לתת לחולה, ואפשר גם לייצר תרופות חדשות. יש חשיבות מאוד מאוד גדולה
בעולם התרופות המודרני להתאים את התרופה לדנ"א של הבן אדם. אם זו תרופה ללחץ דם, לא נורא, אבל יש תרופות, יש להן תופעות לוואי מאוד מאוד קשות, יש תרופות לסרטן שלא עובדות. אז למה, על כולם, אז למה לחשוף את הבן אדם מצד אחד ולסכן אותו כשאני נותן לו טיפול שלא מתאים לו, ומצד שני אני מונע ממנו אולי או מעכב אותו בטיפול שכן מתאים לו. אבל המידע על ה-DNA יכולים להיות גם צדדים בעייתיים מאוד. סין מעוניינת, ובכלל אני חושב שגם מדינות זרות לא התנגדו שיהיה להן מידע ל-DNA של אזרחים זרים, מידע זה כוח. מדינות יכולות לעשות בזה שימוש, וריגול לדוגמה יכולים לעשות בזה שימוש. אפשר לעשות עם המידע הזה הרבה מאוד דברים שיכולים להתחקות אחרינו. אני חושבת שלפני 10 שנים כשדיברנו על מאגר ביומטרי או על מידע ביומטרי, לא חשבנו שעם המידע הזה אפשר יהיה בעצם להפוך את הפנים שלנו לסוג של מימיקה, מה שנקרא דיפ פייק. דיפ פייק טכנולוגי can also be dangerous. President Trump is a total and complete dip. Now, you see, I would never say these things. At least not in a public address, but someone else would. Someone like Jordan Peele. מה אפשר לעשות עם המידע הגנטי שלי עוד 10 שנים? כן, יש גורמים שיש להם אינטרס במידע הזה, בטח גורמים מדינתיים. בדליפת מידע על DNA יכולות להיות גם השפעות אישיות שלא קשורות לריגול או פוליטיקה. הלא ממה אני מפחדת? אני מפחדת מזה שבסופו של חשבון זה יגיע למעסיקים, זה יגיע לחברות ביטוח, זה יגיע למישהו שלא ירצה להתחתן עם הילדים שלי. זה הפחד. עכשיו, אם אני חוששת שהמידע הרפואי שלי יצא החוצה, יש דברים אולי שאני לא אספר לרופא המשפחה שלי. בחברת אייד ג'נומיקס מרגיעים ואומרים שהמידע שלהם לא עובר הלאה, וגם המבחנות עם בדיקות הקורונה מגיעות רק עם מספר סידורי, כלומר בלי זיהוי של הנבדקים. אם אני דוגם אצלך את האף, הייתי יכול, אם היה לי רשות לעשות את זה, או אם הייתי עבריין, להפיק מזה DNA ולרצף אותך. אם הייתי עושה את זה, הייתי עבריין. לעניות דעתי בשום מקום בישראל דבר כזה לא קרה. אבל באותה נשימה מוסיפים. אותם גורמים שפרסמו חלק מהמודעות אודות גניבת המידע הגנטי, היום עובדים עם מעבדה הקשורה ל-BGI, ואני לא אציין שמות, ומספקים להם בדיקות באופן שוטף. לצורך העניין, אצלנו KAD. פה ספציפית הושקעו מאות אלפי דולרים, רק בהבטחת מידע. במכון הישראלי לדמוקרטיה ובעמותות הצלחה ופרטיות ישראל ניסו להבין עם משרד הביטחון ומשרד הבריאות מהם פרטי ההסכם מול החברות הפרטיות. תוך כדי הבעלה של הקורונה יש ניסיון לקחת טרמפ וליצור דריסת רגל של כל מיני חברות, בייחוד בעולמות האלה של מידע גנטי ואיסוף דאטה רפואי. לכן כשפנינו למשרד הביטחון וגם למשרד הבריאות, תבענו לראות את החוזה, את ההסכם עם חברה BGI. היה ברור שלא יכול להיות שמישהו מגיע כאן רק בגלל מניעים של חזון ציוני. צריך להזכיר שבסין אין חברה שהיא פרטית ממש. הממשלה יכולה להגיע לכל מידע. שמירה על פרטיות בסין היא שונה לגמרי מאשר שמירה על פרטיות במערב בכלל ובישראל במיוחד. היא הרבה פחות חשובה מאשר הקולקטיב, מאשר החברה. בפרטי ההסכם בין משרד הביטחון לחברות הפרטיות נכתב כי בתהליך בדיקות הקורונה לא יופק DNA. המעבדות התחייבו להשתמש במידע רפואי אך ורק לצורך מתן תשובות לבדיקות קורונה. לא יועבר מידע לאף צד שלישי בישראל או בחול. הדגימות יזוהו על ידי מספר סידורי בלבד. יותר מזה, כתוב במפורש שמה שמיי הריטג' תקבל הוא מבחנה ועליה מספר סידורי. הפרטים האחרים נמצאים במחשבים של מד"א ושל קופות החולים. אבל בפועל אנחנו כן מגלים פתאום רסיסים של מידע שמראים לנו שהמצב הוא לא ככה בפועל. אין פה בדיקות DNA, הציוד הוא ציוד שמשמש רק לנגיף הקורונה. לפני כחודש צייץ בטוויטר פרופסור יניב ארליך, מנהל המחקר בחברת My Heritage, על מחקר שהם ביצעו. יש לנו את הגיל של כל דגימה. חפרנו ב-16,000 בדיקות חיוביות שנאספו. המחקר הזה הוא פסיכי. חשבנו עליו ביום חמישי, ואתמול בלילה פרסמנו. לכאורה, בניגוד לכל מה שנחתם מול המדינה. האם יש פה עוד מידע שאנחנו לא יודעים עליו שקיים? האם יש פה עוד שימושים שעושים בהם? האם המידע הזה עובר מחוץ למדינה למרות שהוא לא אמור לצאת מהמדינה? האם הוא מגיע למעבדות בסין? אני לא יודע את התשובות לשאלות האלה. ונזכיר שלפני כ3 שנים דלף מידע אישי של עשרות אלפי אנשים ממאגרי MyHeritage.
מה המשמעות של זה שמיי-הריטג' לא מרגישה מחויבת כלפי החוזה שהיא חתמה? מה המשמעות של זה שאנחנו יודעים שפרטי מידע נוספים עוברים אל מיי-הריטג'? מה עוד עובר אליה? מחברת BGI הסינית ומחברת מיי-הריטג' לא נמסרה תגובה עד לרגע זה. שאלנו את משרדי הבריאות והביטחון מי מפקח בפועל על החברות הפרטיות שאין זליגת מידע החוצה של תושבי ישראל, ומה נעשה בנוגע להפרת החוזה לכאורה של חברת MyHeritage. ממשרד הביטחון נמסר כי משרד הבריאות פועל כדי להבטיח הגנה מיטבית על תהליך הבדיקות ועל המידע. ממשרד הבריאות נמסר, הפיקוח על ניהול הוראות ההסכם הוא באחריות משרד הביטחון. כלומר, כל אחד מפנה אצבע לעבר המשרד השני. מדוע MyHeritage פעלו בניגוד להסכם עם משרד הביטחון? מאיפה יש לחברה מידע אודות גיל של נבדקים? איזה עוד מידע שומר את החברה? מי מפקח שמידע לא ידלוף? האם החברה קיבלה אישור לבצע את המחקר? מה משרד הביטחון עושה בעניין זה? על השאלות האלה, טרם קיבלנו תשובה.